טוב, אז מה קורה חבר'ה? כן. היום אנחנו הולכים לשחק לא במיינקראפט הרגיל, אני יודע שזה נראה ככה, אבל לצערי ולשמחתי זה לא. זה בעצם טק איט. על טק איט תלמדו, בעצם אני הולך ללמד אתכם, תראו איך שאני משחק, סוג של גיימפלי שאתם יודעים. בואו נתחיל. fuck you up. לא יודע למה, אני תמיד אוהב לכתוב סידים מסוימים בשבילי, אתה יודע. קל איזה סדרה. יאללה. אוקיי. Saving chunks. No way. Lovely. Lovely. אוקיי, אז options קודם כל. cheats enabled, נעשה disabled. זהו. לא, אני צריך לראות את הצ'יטים, איך מכינים את הדברים. צ'יט מוד, רק רסיפי מוד. אני יכול לזמן? לא, אני לא יכול לזמן. הנה, אני יכול לעשות רק רסיפי. אוקיי. בעצם זה טק איט, אתם רואים מיינקראפט רגיל וכל זה. רק 40 שלוש עמודים בטומיני אייטמס. שברגיל יש 4 רק, כלום. ממש לא הרבה מודים. לא. שכחתי כבר ממה להתחיל. כמה זמן צעקתי מיינקראפט. אתם יודעים, טק איט, שמתי לב שלא הרבה אנשים עושים על זה סדרה, אבל איך להגיד, לא הרבה אנשים יודעים לשחק בזה בפורם, אתם יודעים איזה פורם אני מדבר, FXP. ואני דווקא למדתי מבן אדם אחד שבגללו אני, איך להגיד, חיפשתי חודשיים איך לשחק טק איט, לא הבנתי כלום, ועכשיו רק בעזרתו אני יודע הכל. בסדר. עוד מעט התקדמתי, עכשיו אני יודע הכל על טק איט, ואנחנו הולכים להיות פרוז. אז אני חושב שלא כל כך יעניין אתכם איך אני אבנה את הבית שלי, אז אני אעביר את זה, שאני אעשה את זה. This is how an angel dies. I blame it on my own supply. Blame it on my ADD, baby.
טוב, אז חזרתי, הבית שלי מוכן, עכשיו לילה. ראיתם את כל זה במהירות, כמובן. ספיידר על הגג. שיט. כן, הכנתי גם כמה דברים שאני אצטרך בהמשך ההישרדות שלי. Oh, piggies! Come to mama. Piggy 1, death! Piggy 2, death! Piggy 3, death! Piggy 4, death! I said death! Piggy, you're all dead! Damn. More piggies! Book, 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 book. Nah. You'll bring the death for yourself. Fuck you! Rawr, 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 rawr. Die! Piggy! The death is yours! Pow! Punch! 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 Die! תמות כבר! לך, לך, לך. לא, לא, לא להיתקע, לא להיתקע, לא להיתקע, לא להיתקע. אל תיתקע, פליס, אל תיתקע, אל תיתקע, אל תיתקע. רוץ, רוץ, רוץ. Run like motherfucker, run like motherfucker, run like motherfucker, run like motherfucker. Oh. Oh shit, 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 oh shit. Run like a motherfucker. Run like a motherfucker. What you can do now, bitch? Huh? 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 Where are you? I will kill you! טוב, יאללה, בוא נדבר עברית. חלוס. נראה שנצא למיינינג. שנעשה את זה בין הפרקים. או שנעשה את זה בלייב סטרים. שאני לא יודע מה נעשה, אבל נעשה. זה כנראה יהיה טוב. נשאיר 2 סטייקים עליי, אחד נשים בתוך התיבה למקרה חירום. נשאיר אותם בחימום. אז כן, כנראה זהו, כאן אני אסיים את הפרק שלי. פרק הבא יהיה הרבה יותר מעניין. מפרק לפרק זה יהיה הרבה יותר מעניין, תאמינו לי. בהתחלה זה פשוט משעמם רצח. אין מה לעשות. This is our life. יאללה ביי חבר'ה.